למחרת יום הכיפורים השנה, ערכנו בבנקוק לוויה לשני מתי מצווה, שני יהודים שונים שנפטרו בימים הסמוכים ליום הכיפורים, וערכנו את הלוויות שלהם בבנקוק. הזמנו אנשים מהקהילה, המעמד היה מאוד מרגש, מאוד נוגע ללב, אנשים שלא הכרנו, הם לא הכירו כמעט אף אחד, וכולם באו באמת בשביל המצווה. תוך כדי הלוויה התחילו גשמי זלפות שאפילו בנקוק שרגילה לגשמים לא ראתה גשמים כאלו. ממש היינו צריכים להילחם בשביל להצליח לסיים את הקבורה ולחסות את הקברים. כל אנשי הקהילה שהגיעו ממש נרתמו וביחד כולנו עבדנו עד שהצלחנו לסיים את העבודה. מיד אך שסיימנו ברחנו מהרעמים והגשמים לחדר סמוך להתחבא. ותוך כדי שכולנו עומדים שם ספוגים מהגשם, פנה אחד השלוחים ושאל את המשתתפים אם יש מישהו שאולי לא הניח תפילין היום. אחד הנוכחים אמר שהוא לא הניח וישמח להניח, ועוד אחד שהיה שם עם אשתו אמר, אני כבר הרבה שנים לא הנחתי, אבל תודה, אני לא רוצה להניח. פניתי אליו ואמרתי לו, תראה, אנחנו נמצאים במעמד כל כך מרגש, אולי בכל זאת תרצה להניח. ואז אשתו אמרה לי, אל תנסה לשכנע אותו, הוא לא יניח. אמרתי לה, את יודעת למה את אומרת שהוא לא יניח? כי את לא מאמינה שהוא יניח. אם תאמיני, יכול להיות שהוא גם יניח. ואז היא אמרה לי, אתה יודע מה? תנסה. ובאותו רגע הוא אמר לי, אתה יודע מה? אני אניח. הוא הניח תפילין. אחרי שהוא סיים את התפילה, הוא ניגש אליי ואומר לי, אני חייב להגיד לך משהו. אני למדתי בצעירותי בישיבה. עמדתי עכשיו עם התפילין, וניסיתי להגיד את שמע ישראל, וגיליתי שאני לא זוכר את הפסוק שמע ישראל. הזדעזעתי מעצמי. אבל אתה לא מכיר אותי. אני בן אדם מאוד רציני. עכשיו אני לוקח על עצמי, אני אניח תפילין כל יום, אני אקרא קריאת שמע כל יום, עד שאני אדע את זה בעל פה מחדש. בפרשת השבוע, פרשת פקודי, שמסיימת את ספר שמות, אנחנו נקרא את הפסוק, ובהעלות הענן מעל המשכן, יישאו בני ישראל. שהפירוש הוא, כשעם ישראל רואים שהענן עולה, מה שמסמל את השכינה כביכול עולה, זה הזמן שעם ישראל יוצאים לדרכם. מה שמוזר זה שנראה שדווקא כשהשכינה מסתלקת מעם ישראל, אז הם מתקרבים לארץ ישראל, ולכאורה היה צריך להיות הפוך. דווקא כשהשכינה איתם הם מתקרבים לארץ. מוסבר בתורת החסידות שהתפקיד שלנו כאן בעולם הוא לעשות לקדוש ברוך הוא דירה דווקא בתחתונים, דווקא בעולם התחתון. ככל שאנחנו יותר מאותגרים, ככל שבאמת אנחנו נמצאים בעלם ואנחנו בכל זאת מצליחים למלא את יהודינו ותפקידינו, זה מה שמקרב אותנו לארץ ישראל, גם ברמה הגשמית וגם ברמה הרוחנית. ולכן, כשהשכינה מסתלקת, עם ישראל אז עומדים במבחן ובאתגר, ובזכות זה שהם עומדים באתגר, הם מתקרבים לארץ ישראל. לכל אחד מאיתנו יש בחיים מצבים של חושך, של אפלה, של דברים שלא עובדים כמו שצריך, ודווקא אז, כשאנחנו מצליחים לעמוד במשימות שלנו ולקיים את הציווי האלוקי לעשות דירה כאן בעולם, דווקא אז אנחנו מתקרבים לארץ ישראל מבחינה רוחנית. יהי רצון שנסיים את העבודה הקשה של הגלות ונזכה להגיע לאור הגדול של הגאולה השלמה שתבוא בקרוב ממש. שבת שלום.